בואו נתחיל. בוקר טוב לכל מי שמצטרף אלינו. שיעור פלנקרייז למשקים היקום. בואו נעבוד כרגיל בשכיבה על הרצפה. תסדרו לכם מזרון נוח. אפשר לעבוד על השטיח. כל מה שמתאים לכם. אפשר לסדר לכם לידכם איזושהי עיקרית. אם תצטרכו, תקחו רגע פשוט לשכב על הגב, וככה תראו איך מונחים כרגע על הרצפה, איך הגב מסודר כרגע, איך מרגישים את כובד האיברים, איך חשים את הנשימה, את הקצב של הנשימה, את העומק של הנשימה, רק תתבוננו בזה, בלי לשנות שום דבר. ובואו תתגלגלו לרגע לשכב על צד ימין. ותקפלו את הרגליים ככה בערך ב-90 מעלות אחת על השנייה, ב-90 מעלות ביחס לגוף. תישארו לרגע במצב הזה, וככה רק תקשיבו לרגע פשוט לכל הצד הימני, איך הוא פוגש את הרצפה, מה מונח מתחת לצלעות, מתחת למותן, ולאט לאט להתחיל לעשות משהו בכיוון של התגלגלות אחורה אל, לכיוון שכיבה אל הגב, ורק ממש את ההתחלה של התנועה, ותראו איזה איבר בגוף הוא הזמין ביותר בשבילכם להתחיל את התנועה לכיוון התגלגלות אחורה אל הגב. האם, כן, אבל תעשו ממש דבר מאוד קטן ולחזור, זה הכל. זאת אומרת, רק לבדוק מאיפה אתם נוטים להתחיל, זאת אומרת, איזה איבר בגוף זמין לזוז אחורה שאין בזה מאמץ, שזה לא מרגיש עבודה. האם זה מתחיל מזה שהראש מתגלגל שמאלה, אחורה? האם זה מתחיל מזה שהכתף זזה אחורה? האם זה מתחיל ממשהו שקורה בצלעות, האם זה מתחיל ממשהו שקורה באגן, בצד השמאלי אולי של האגן, האם זה משהו שבכלל קורה עם הרגל. פשוט תראו איך זה אצלכם מתחיל. אם רוצים נניח להתגלגל אחורה לכיוון שכיבה על הגב בצורה שהיא כאילו נשפח אחורה, זאת אומרת שזה לא מרגיש עשייה. אוקיי, אפשר לחקור את זה הרבה, כרגע רק הסתכלנו על זה. עכשיו, בואו לאט לאט תנו לרגל השמאלית להחליק למטה וחזרה. זאת אומרת, להחליק למטה לכיוון של התיישרות למטה, אבל אל תגיעו למצב ישר, ואולי תאפשרו לברך השמאלית להישמת אל הרצפה, איפשהו מאחורי הרגל הימנית ובחזרה. בשלב שזה עוד לפני שזה לפני שהרגל מתיישרת למטה. היא מתחילה להחליק למטה, במין גרירה כזאת, בכובד, ואז יש איזשהו רגע שהיא פשוט נשמטת, הברך נשמטת אל הרצפה, איפשהו מאחורי הרגל הימנית, מאחורי השוק הימנית, ולחזור. תראו, כשמתחילים את התנועה, איך אפשר להתחיל אותה בצורה שאין בה מאמץ? זאת אומרת, שכאילו שזה היה מחליק, נשפח לכיוון של להחליק למטה. מתוך זה שמשהו בגוף עוזב.
כאילו שזה מחליק במדרון ולא בעלייה. ויכול להיות שתצטרכו אולי לחכות כמה שניות עד שהתנועה מתחילה. כן? ואותו דבר בחזור. איך, אחרי שכבר הגעתם למצב שהברך שם נשמטה אל הרצפה מאחורי רגל ימין, איך מתחילים לחזור בצורה שזה עדיין יהיה כזה נגרר בלי תחושה של עשייה. כל פעם אולי צריך לחכות שמשהו בגוף יעזוב כדי לפנות מקום לרגל הזוז. ותקחו לזה את הזמן. גם לפני ההלוך, גם לפני החזור, בין כל תנועה לתנועה, לקחת שהייה כמה שנחוץ לכם, כדי לחפש את האיכות הזאת, שהיא איכות סמויה, כזאת חמקמקה, אפשר להגיד, שהתחושה הזאת שדווקא מתוך מנוחה הרגל מתחילה לזוז. יופי. ותחזירו את הרגליים זו על זו. עכשיו, שימו את שתי הידיים קדימה אחת על השנייה. משם, תנו לאט לאט ליד שמאל להתחיל להיגרר על הרצפה למעלה, לכיוון הראש. ובחזרה. וככה תעשו גם רק את התנועה שנוח כרגע לעשות. ואם זה נתקע איפשהו בדרך אל מעבר לראש, אולי אפילו לפני שזה מגיע אל הראש, אז שם איפה שזה נתקע, לחזור בחזרה. ובפעמים הבאות, תראו אם בשלב מסוים כשהיד ככה התקרבה אל הראש ואולי משהו נתקע בתנועה, אם מתאים שהיד תתחיל להתהפך עם גב היד יותר אלא לכיוון הרצפה, ואז לאט לאט הראש יכול להתגלגל שמאלה, ותראו אם זה מאפשר ליד ככה לעבור קצת יותר בצורה מלאה מעל הראש ולחזור. ותנוחו לרגע. עכשיו, לאט לאט תנו גם לתנועה של היד וגם לתנועה של הרגל להתרחש באיזשהו סינכרון בו זמנית, ותראו איך מתחילים. אולי מתחילים מזה שהיד רוצה, היד מתחילה, אולי הרגל מתחילה. מי מהם יותר זמין להתחיל, ואז מתי לצרף את השני. כשהיד נגררת אל מעל הראש, לאט לאט באותו זמן הראש מתגלגל שמאלה, ותנו לרגל להחליק למטה, ובחזרה. כל פעם לקחת את הזמן בין תנועה לתנועה, כמה שנחוץ לכם כדי להתחיל ממצב של מנוחה גמורה, כמה שאפשר. טוב, בואו תעזבו את זה רגע, תתגלגלו לשכב אל הגב. ובואו שימו את שתי הידיים איפשהו למעלה משני צידי הראש.
זה יכול להיות קרוב לראש, זה יכול להיות קצת הצידה, זה יכול להיות הרבה הצידה. איזה שהם מלחסונים למעלה לצד הראש שנוח לידיים להיות מונחות. ובמצב הזה, לאט לאט תאפשרו לברך ימין להתחיל להתקפל הצידה. ככה בסמוך למישור הרצפה ובחזרה. ובאותו זמן תאפשרו לאט לאט לראש להתגלגל קצת ימינה. בפעם הבאה תמשכו שוב את הברך הימנית להתקפל הצידה, תישארו איתה שם, מקופלת באיזושהי מידה, לא חשוב כמה, ולאט לאט תראו אם אפשר למשוך גם את הברך השמאלית להתקפל ימינה. זאת אומרת, אולי הרגל קודם כל צריכה להתגלגל קצת פנימה, ואז אפשר למשוך את הברך השמאלית להתקפל גם כן ימינה, פחות או יותר אל מעל הברך, או כמעט מעל הברך הימנית, ואז ליישר את שמאל וליישר את ימין. שוב, למשוך את ברך ימין ימינה, ואז לאט לאט לעשות משהו עם רגל שמאל, לגלגל אותה פנימה עד שאפשר למשוך גם את הברך השמאלית, להתקפל ימינה, וליישר את שמאל וליישר את ימין. יופי, תעזבו את זה רגע. תחזרו להתגלגל אל צד ימין. שוב, לקפל את הרגליים ככה למקום נוח בערך ב-90 מעלות ביחס לגוף. תחזרו בעצם לאותו דבר שעשינו קודם. זאת אומרת, יד שמאל, מתחילה להיגרר כלפי מעלה, אל מעבר לראש, באותו זמן תאפשרו לרגל השמאל להתחיל להחליק למטה. הראש לאט לאט מתגלגל שמאלה, היד השמאלית עוברת מעל הראש. וככה תראו, אם הגוף מתחיל להתגלגל קצת אחורה כרגע, ככה חצי לכיוון שכיבה על הגב, ואז לאט לאט במצב הזה תאפשרו גם לרגל ימין להתחיל להתיישר למטה, ויכול להיות שלא מגיעים לשכיבה מלאה על הגב, אלא אולי זה נעצר באיזשהו שלב קודם. תראו איפה לעצור בצורה שתוכלו לחזור גם בחזרה. אם אתם מרגישים שאפשר להגיע לגמרי עד הגב ושזה יהיה נוח לכם לחזור, אפשר לעשות תנועה מלאה. אבל יכול להיות שבשלב הראשון, אם עושים את זה באמת בעדינות ובקלות, זה יעצר קצת לפני שמגיעים אל הגב, ואז לחזור אל הצד. היד נגררת למעלה מעבר לראש, הרגל השמאלית מחליקה למטה, הראש מתגלגל אל מול התקרה. תנו גם לרגל ימין להצטרף ולהתיישר כלפי מטה. שוב, תשימו לב איפה זה נעצר. יכול להיות שזה נעצר באיזשהו שלב שהוא בדרך לשכיבה על הגב, אבל עוד לא לגמרי שוכבים. ואז למשוך את ברך
ימין ולמשוך את ברך שמאל ולהחזיר את היד קדימה. ויכול להיות שבתנועות הבאות תוכלו ככה להמשיך עוד, אולי להגיע בצורה הזאת לגמרי לשכב על הגב. תראו מה צריך לקרות שם באגן, מאחורי האגן, מאחורי בית החזה, כדי להגיע ממש לשכב על הגב עם הידיים בעצם למעלה, משני צידי הראש, ואז לאט לאט למשוך את ברך ימין הצידה, לגלגל את הראש ימינה, למשוך גם את ברך שמאל ימינה, ואז לתת לאט לאט ליד השמאלית לעבור מעל הראש, להתגלגל אל הצד. פשוט ככה לאט לאט לעבור משכיבה על הצד הימני לשכיבה על הגב בצורה החלקה ביותר שאפשר. קחו לזה את כל הזמן שנחוץ. ממש תהיה מין איכות כזאת שהגוף פשוט נשפח מנקודה לנקודה. לא ממהרים בשום רגע. טוב, בואו תשכבו רגע על הגב, תנוחו. אז הנושא שינחה אותנו ככה בשיעור הזה זה מעברים, מעברים בין תנוחות, אולי לא רק בשיעור הזה, גם בשיעור הבא. קחו לכם רגע לראות איך הגוף מונח אחרי מה שעשינו בינתיים. יכול להיות שהגב מונח קצת אחרת ממה שבהתחלה. יכול להיות שבית החזה מונח קצת אחרת. משהו בכיוון של הנשימה. אולי לא רק למעלה ולמטה, אלא גם יותר רוחבי. ובואו תתגלגלו לשכב על צד שמאל. ותקפלו את הרגליים ככה אחת על השנייה קרוב אליכם. ולאט לאט תאפשרו לרגל ימין להתחיל להחליק כלפי מטה, וקחו לזה את כל הזמן שבעולם. זאת אומרת, תחכו למין איכות כזאת שהרגל נשמטת, עזובה, ומחליקה למטה מתוך איזה רפיון, עד שאולי הברך נשמטת אל הרצפה שם מאחורי רגל שמאל, ובחזרה. גם בחזרה, קחו לזה את הזמן לראות מה נחוץ להרפות בגוף, בצלעות, בנשימה, בבטן, כדי שפתאום יתפנה מקום לרגל לזוז. יופי. תניחו את שתי הידיים קדימה, אחת על השנייה, ומשם תנו ליד ימין להתחיל להיגרר כלפי מעלה על הרצפה. לכיוון אל מעבר לראש, ותראו אם בדרך יש איזה רגע שמתאים ליד להתהפך עם גב היד יותר אל הרצפה, ואז תוך כדי זה הראש מתגלגל ימינה, והיד יכולה לעבור קצת מעל הראש, עם הפנים מול התקרה, לאט לאט לחזור בחזרה. תראו איך לתת לכל מפרקי הזרוע להסתדר בתוך התנועה הזאת, המרפק והכתף
ובתוך השכמה, איך ההתהפכות הזאת בדרך, כן, ההתהפכות אל גב היד, תוך כדי הגרירה, יכולה לקרות בצורה חלקה ולא בתחושה של קפיצה בתוך הכתף. אוקיי, ולאט לאט פשוט תוסיפו לזה את ההחלקה של הרגל כלפי מטה באיזשהו סינכרון עם מה שעושה היד. אל תמהרו. יכול להיות שבשלב הראשון זה עוד לא מרגיש שזה הולך לי, ממש להישען אחורה לכיוון הגב, אלא נעצר ועדיין מרגישים ששוכבים על הצד ולחזור. להתגלגל שוב לשכב על הגב. מסדר את שתי הידיים למעלה על הרצפה משני צידי הראש. במצב הזה תאפשרו לברך שמאל להתחיל למשוך את עצמה להתקפל שמאלה, ככה בקירוב למישור הרצפה ובחזרה. בכל פעם תנו לראש להתגלגל שמאלה באותו זמן, כאילו הולכים להסתכל אל הברך השמאלית שם, מתחת לבית השחי השמאלי. ובפעם הבאה, אחרי שהברך השמאלית התקפלה שמאלה, תישארו שם איפה שזה הגיע, ולאט לאט תמצאו דרך שגם ברך ימין תמשוך את עצמה להתקפל שמאלה. הרגל הימנית צריכה להתגלגל קודם פנימה, ואז אפשר לאט לאט למשוך את הברך הימנית אל מעל הברך השמאלית, וליישר אותה לאט לאט למטה, ואז ליישר גם את שמאל. למשוך את ברך שמאל הצידה, לאט לאט למשוך גם את ברך ימין שמאלה, גם הראש קצת מתגלגל שמאלה, ולאט לאט ליישר את ימין וליישר את שמאל. ויש פה איזשהו אתגר לראות איך הגב יכול להרגיש בנוח במצב הזה, גם בצד ימין שלו וגם בצד שמאל שלו וגם לאורך עמוד השדרה. איך לאפשר לגב להישאר עדיין אולי מרווח ולא להיות כל כך מוקשט בעקבות המצב שהרגליים מגיעות אליו. בואו תניחו לזה רגע. ותתגלגלו שוב לשכב על צד שמאל. שוב לקפל את הרגליים בערך ב-90 מעלות ביחס לגוף. להושיט את הידיים קדימה. להתחיל שוב לגרור את יד ימין
למעלה אל מעבר לראש, באותו זמן להחליק עם רגל ימין למטה. תוך כדי שהיד הימנית עוברת מעל הראש, הראש מתגלגל ימינה עם הפנים יותר אל מול התקרה, הרגל מתיישרת יותר ויותר למטה, ותראו אם זה יותר ברור עכשיו שהגוף מתגלגל אחורה, ואז יש איזה רגע שמתאים אולי להתחיל ליישר גם את רגל שמאל כלפי מטה בשביל להתגלגל עוד יותר לכיוון שכיבה אל הגב. יכול להיות שזה נעצר קצת לפני שמגיעים אל הגב, ואז כן, כדי שאפשר יהיה לחזור בחזרה בקלות. כן, תראו איפה נעצרתם כרגע שגם מתאים לחזור בחזרה בלי שעשיתם איזושהי עבודה בשביל זה. שמאוד קל לחזור בחזרה. למשוך את ברך שמאל ואז למשוך את ברך ימין ולהחזיר את יד ימין קדימה. שוב, יד ימין נגררת למעלה, רגל ימין מחליקה למטה. כשהיד עוברת מעל הראש, הראש מתגלגל ימינה. להוסיף בשלב מסוים גם את יישור הרגל השמאלית כלפי מטה. יכול להיות שבתנועה הזאת או בתנועה הבאה כבר תרגישו יותר מתאים להישען לגמרי לגב בסופו של דבר, ואז לראות איך חוזרים בחזרה. למשוך את ברך שמאל, למשוך את ברך ימין שמאלה, לתת ליד הימנית לעבור מעל הראש. במקומות שבהם אתם מרגישים שמשהו מתגלגל עוד לא חלק, אל תמהרו, תעשו את זה עוד יותר לאט. תראו מה צריך להיכנע בתוך בית החזה. וככה שכל הגוף לאט לאט יהיה רך בדרך. שלא תהיה תחושה נוקשה. כאילו שזה משהו מפלסטלינה שנמעך ומשתנה בצורה שלו מול המגע עם הרצפה. בואו תעזבו את זה ותתגלגלו בחזרה לשכב על הגב. יכול להיות שבתנועות האלה פתאום מוצאים את עצמכם שנדדתם על הרצפה קצת הצידה מהמקום שהתחלתם. זה קורה. בואו תתגלגלו אל צד ימין שוב. הפעם תסדרו את יד ימין ארוכה למעלה על הרצפה, והראש שיהיה שוכב על הזרוע הימנית. תנו לרגליים להיות מקופלות אחת על השנייה קרוב לגוף, ותניחו את יד שמאל עם האמה והמרפק על הרצפה מול הפנים, מול החזה, מול הפנים. במצב הזה לחזור לאט לאט לתת לרגל שמאל להחליק למטה, להישמט אל הרצפה מאחורי רגל ימין ובחזרה. תראו איך לעשות שזה יהיה נוח במפרק הירך השמאלי ובמפרק הירך הימני, ובין הצוואר ובין הזרוע הימנית, ומתחת לצלעות ומתחת למותן, איך כל המקומות בגוף עושים את השינויים הקטנים בפנים שמאפשרים לזה להיות נעים
אני לא מרגיש תקוע. בפעם הבאה תישארו עם הרגל השמאלית ככה שמותה מאחורי רגל ימין, במקום די קרוב, במקום הראשון שזה מרגיש שהרגל יכלה להישמט לשם. במצב הזה תנו לרגל השמאלית להתחיל להחליק יותר למטה, להתחיל להתיישר יותר למטה, אבל כשהברך עדיין נגררת על הרצפה. זאת אומרת, אולי זה לא מגיע לאישור גמור. זה וחזרה. רגל שמאל נשארת עכשיו כל הזמן מאחורי רגל ימין, פשוט קצת מתיישרת למטה וקצת מתקפלת בחזרה, כל עוד הברך והשוק בגרירה על הרצפה. זאת אומרת שזה מאלץ את הרגל לעשות מין סיבוב פנימה בתוך מפרק הירך. מאלץ משהו להתארך בין האגן ובין המותן שם בצד שמאל. זו תנועה קטנה, זה לא, זה, תקחו לזה את הזמן. עכשיו פשוט תישארו עם רגל שמאל מאחורי רגל ימין, ולאט לאט תאפשרו לעיניים להביט כלפי מטה לכיוון מבין שתי הזרועות לכיוון הבטן התחתונה. ותנו לראש ככה לאט לאט להרכין את עצמו בעקבות הכיוון שהעיניים מחפשות להביט לכיוון הבטן. לאט לאט תחברו את זה, את ההחלקה הזאת של רגל שמאל כלפי מטה, יחד עם הכיוון שהעיניים מביטות כלפי מטה ומחפשות לראות את הבטן התחתונה. ולאט לאט תראו אם המשקל עובר יותר ויותר אל מעל המרפק השמאלי באותו זמן, עד שאפשר אולי לתת לראש להתרומם קצת באוויר, תוך כדי שהוא מסתכל למטה לכיוון הבטן התחתונה, הראש יכול להתרומם באוויר ונשענים קצת יותר ברור מעל המרפק השמאלי ובחזרה. זאת אומרת, יש פה איזה סינכרון בין ההחלקה של הרגל כלפי מטה, בין הכיוון שהראש מביט אליו, שמאפשר לראש להתרומם באוויר יותר ויותר בצורה חלקה מעל המרפק השמאלי. זאת אומרת שזה מתחיל להיות איזה משהו בכיוון של קימה לישיבה. ובפעם הבאה, אחרי שהמשקל, אחרי שהראש יתרומם והמשקל עבר אל המרפק השמאלי, תאפשרו ליד ימין להתקרב אל הגוף, ואז אפשר לדחוף את הרצפה ולהתרומם על כף היד השמאלית ועל כף היד הימנית. זאת אומרת, להגיע ממש לישיבה עם הרגל השמאלית די ישרה אחורה, ולאט לאט לחזור, להחליק את הידיים ולחזור למצב ההתחלתי שהיד הימנית ארוכה למעלה והראש נשען על הזרוע. ושוב, תחליקו את רגל שמאל למטה. תנו לראש להביט למטה לכיוון הבטן עד שהוא מתרומם מעל המרפק השמאלי, ואז למשוך את יד ימין אליכם, להתחיל לדחוף את הרצפה עם כף היד הזאת ועם כף היד השנייה, עד שמגיעים ממש לישיבה, ותישארו הפעם במצב הזה. בשתי כפות הידיים נשענות על הרצפה, עם הרגל השמאלית די ארוכה למטה או אחורה, איך שתרצו לקרוא לזה. במצב הזה, לאט לאט להביט עם העיניים לכיוון רכס האגן הימני, לכיוון ממש הצד הכי ימני של האגן ובחזרה. זאת אומרת, לאפשר לראש להיות מורכן.
ועכשיו כמה פעמים להפנות את הראש שמאלה ולחפש מעבר לכתף השמאלית, לחפש לראות את רכס האגן השמאלי. וחזרה. ופשוט להפנות את העיניים פעם לכיוון רכס האגן השמאלי, מעבר לכתף השמאלית, ופעם אל מתחת לשתי הזרועות לכיוון רכס האגן הימני. ותאפשרו להישענות להתגלגל שם על, על הישבן, על מפרק הירך הימני, הלוך וחזור, כדי שזה יהיה יותר ויותר קל. יופי, ולחזור לאט לאט אל הרצפה ולהתגלגל לשכב על הגב. שימו לב אם יש איזשהו מקום בעמוד השדרה שפוגש את הרצפה אחרת עכשיו ממה שזה היה קודם. אולי איפשהו באמצע הגב. בואו תסדרו את שתי הידיים למעלה על הרצפה משני צידי הראש. ולאט לאט למשוך שוב את ברך ימין, להתקפל ימינה, ולהוסיף אליה גם את ברך שמאל שתתקפל ימינה, והראש מתגלגל ימינה, עד שאפשר להוביל את יד שמאל, להיגרר מעבר לראש קדימה, לכיוון שכיבה אל הצד, ואז לעבור מהצד הימני בחזרה אל הגב, שיד שמאל נגררת למעלה, ולהחליק את רגל שמאל למטה, ולאט לאט לאפשר גם לרגל הימנית להצטרף. פשוט לחזור לעבור ככה משכיבה אל הגב לשכיבה אל הצד הימני, רק זה, הלוך וחזור. ותראו אם אולי משהו בזה נעשה קצת יותר קל עכשיו ממה שהיה בפעם הקודמת. אוקיי, בואו תבדקו רגע את אותו דבר פשוט לצמאל. נתחיל מנגיד לשכיבה על הגב כשהידיים למעלה. לתת לברך שמאל להתקפל שמאלה, לתת לרגל ימין להצטרף שמאלה, להוביל את יד ימין מעבר לראש קדימה, ואחר כך מהצד השמאלי אל הגב. אין בעצם שום רגע בדרך שיש רגל שעומדת על הרצפה. כן? זה הכל במישור צידי. יכול להיות שתמצאו שיש כרגע איזשהו הבדל בין איך שזה מתגלגל בין צד שמאל אל הגב ובין צד ימין אל הגב. אוקיי, תעזבו איזה רגע, תורידו את הידיים למטה.
בואו תתגלגלו אל צד שמאל, ולהניח את יד שמאל ארוכה למעלה על הרצפה, הראש שוכב על הזרוע. תניחו את היד הימנית עם האמה והמרפק על הרצפה, ליד הפנים, מול הפנים. במצב הזה הרגליים מתחילות ככה ממצב שהן מקופלות אחת על השנייה די קרוב לגוף, ותנו לרגל ימין להחליק למטה, להישמת עם הברך אל הרצפה מאחורי רגל שמאל וחזרה. זה כשלעצמו, אפשר לחקור את זה הרבה מאוד זמן, זה המון דברים קורים שם בתוך האגן, בין המותן הימנית והשמאלית, בחוליות של אמצע הגב, בין הצוואר ובין הזרוע השמאלית, במיקום של השכמה השמאלית. איך הצלעות בצד שמאל נלחצות אל הרצפה, משנות את הצורה שלהן מול הרצפה. תישארו בפעם הבאה עם הרגל הימנית ככה שמותה אל הרצפה מאחורי רגל שמאל, ותנו לה לאט לאט להחליק ככה להתיישר עוד טיפה למטה, אבל בגרירה. זאת אומרת שהברך לא מתרוממת מהרצפה, רק מה שמתאפשר כשהברך נגררת הלוך וחזור. זאת אומרת שהרגל מתחילה לעשות איזשהו סיבוב פנימה. ולא חשוב כמה זה קטן. תוסיפו לזה לאט לאט תנועה שהראש מרכין את עצמו כלפי מטה, כאילו רוצים להביט לכיוון הבטן התחתונה. וגם את זה לעשות מאוד מאוד בעדינות. ותראו אם זה מוביל לאט לאט את הראש בשלב מסוים להתרומם קצת באוויר ולהישען יותר ויותר ברור על המרפק הימני. יש איזה רגע בדרך שיד שמאל דוחפת קצת את הרצפה עם האמה, בשביל להישען יותר ברור על האמה הימנית ובחזרה. ואז אחרי שהתרוממתם כבר מספיק ברור מעל המרפק הימני, אפשר למשוך את יד שמאל אליכם, להמשיך להחליק את רגל ימין עוד יותר למטה, ואז לדחוף עם יד אחת את הרצפה ולדחוף עם יד שנייה את הרצפה וממש להתרומם לישיבה. ולאט לאט להחליק יד אחת אל הרצפה, להחליק יד שנייה ולחזור עם יד שמאל להיות ארוכה למעלה והראש שוכב עליה. ושוב אותו דבר, אותו סיפור בכיוון שוב לישיבה. להחליק את הרגל הימנית למטה, לאפשר לראש להביט מורכן אל מתחת לבטן, להתרומם על המרפק הימני, למשוך את יד שמאל, לדחוף את הרצפה ככה שתתרוממו לגמרי לישיבה, ותישארו הפעם במצב הזה, עם שתי כפות הידיים עומדות שם בצד שמאל שלכם, וכאן לאט לאט להעביר את האמת, להביט פעם אל רכס האגן השמאלי ופעם אל רכס האגן הימני מעבר לכתף. תאפשרו לכל הגוף להשתתף בדבר הזה. פעם יש בזה יותר הזדקפות, פעם יש בזה יותר התקפלות. יופי. לאט לאט לחזור בחזרה אל הרצפה ולשכב על הגב.
שוב, קחו את שתי הידיים להיות מונחות למעלה משני צידי הראש, ולאט לאט למשוך את ברך שמאל, להתקפל הצידה, ואחרי זה להוסיף גם את ההתקפלות של ברך ימין, שמאלה, אל מעל רגל שמאל, ולגלגל את הראש שמאלה ולאפשר ליד ימין לעבור מעל הראש קדימה עד לשכיבה אל הצד, ובחזרה גרור את יד ימין אל מעבר לראש, תוך כדי שרגל ימין מתיישרת למטה ואז רגל שמאל מתיישרת למטה. תעשו את זה כמה פעמים, רק שמאלה וחזרה אל השכיבה אל הגב. ולאט לאט, ככה, תנו לידיים ולרגליים להסתדר מעצמן, לא לחשוב יותר מדי על הידיים ועל הרגליים, אלא לחשוב על מרכז הגוף, על בית החזה, לתת לבית החזה להפוך להיות המרכז של התנועה. תשימו לב עם, איך כל הגוף פשוט מסתדר כמו הרמה של סמרטוטים, לעבור משכיבה על הגב לשכיבה על הצד וחזרה סביב מה שקורה לבית החזה. בית החזה מוביל את התנועה. בפעם הבאה שהגעתם אל הגב, תתחילו לעשות את אותו דבר לכיוון הצד הימני, מהמצב שבו הידיים נמצאות למעלה מעבר לראש, תמשכו את רגל ימין ימינה, למשוך גם את רגל שמאל ימינה, להעביר את יד שמאל מעבר לראש קדימה, עד לשכיבה על צד ימין וחזרה. ושוב, לאט לאט, ברגע שהקורדינציה הסתדרה, תשכחו מהידיים ומהרגליים, ורק תשימו לב לתחושה בבית החזה, איך בית החזה מתקפל שם בפנים, נמאח בפנים, כל, זאת אומרת, שום דבר לא מעניין חוץ מבית החזה. כל מה שקורה מסביב עם הידיים והרגליים, תנו לו פשוט לקרות מעצמו, להיגרר, להיסחב באיזושהי צורה, כאילו לא בדיוק יודעים אפילו מה קורה שם, רק חשים את בית החזה, ולאט לאט פשוט תעברו מהצד, פעם לצד האחד וחזרה אל הגב, ופעם לצד השני וחזרה אל הגב. תנו לידיים ולרגליים פשוט להיגרר שם על הרצפה באיזה אופן שיוצא. רק תשימו לב שכשעוברים דרך הגב, עוברים שם עם הרגליים ישרות למטה. זאת אומרת שזה לא, בשום אופן לא מגיע למצב שהרגליים עומדות על הרצפה. רק מחליקות. טוב, ותעזבו את כל זה. תיקחו רגע מנוחה על הגב ותראו איך חשים את הגוף מונח אחרי כל מה שעשינו, איך חשים את עמוד השדרה כרגע. איזה בהירות יש בנשימה כרגע, בתנועה בין הבטן ובין החזה, ותראו כמה כיוונים יש לנשימה כרגע בו זמנית. יש איזו התרחבות קדימה, יש איזו התרחבות אחורה, יש איזו התרחבות לצדדים. זה אולי מרגיש משהו כמו איזו אטמוספירה שמתרחבת לכל הכיוונים, יותר מאשר משהו עם כיווניות ברורה. בואו לאט לאט תתגלגלו דרך הצד וקומו לעמידה. ושיהיה לכם בסוף שבוע נעים.